טוב, אנחנו נתחיל. יופי, אני שמחה שרואים טוב. רמי, טוב, תכף נחזור אליך אחר כך. אני אחכה עוד דקה אחת ואנחנו נתחיל. עכשיו, בגלל המצב המורכב שאנחנו נמצאים בו, לא רק לאלה שגרים במקומות כמוני בעוטף וכאלה שגרים בצפון, המתח והחרדה הם עלו לרמות מאוד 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 גבוהות, ואני יודעת שחברה שלי, גם הזכרתי את זה שבוע שעבר, אמרה לי שהבת שלה עם טייפ 1, סוכרת טייפ 1, גם כשהיא לא הכניסה פירור לפה מרוב לחץ, הם גרים באשקלון, הסוכר עלה ל-200 או ל-300 בלי לאכול. ולכן בשידורים הקרובים נתמקד בטכניקות של הרגעה, שהן גם מרגיעות וגם מורידות סוכר. זאת אומרת, אנחנו על הדרך מקבלים שני דברים. היום הבאתי לפה חבר יקר, צביקה שדה, שלימד אותי בתקופת הקורונה איך לנשום, ובעקבות הסיפור האישי שלו, ואז הבנתי כשלמדתי מצביקה שנשמתי הפוך על הפוך, זאת אומרת פעמיים נשמתי לא טוב, זאת אומרת עשיתי את כל הטעויות האפשריות, ובזכות צביקה אני מזכירה לעצמי לנשום רק מהאף, עוד כל מיני דברים שצביקה תכף ידבר עליהם, ובסוף גם צביקה ישים פה בצ'אט את הקישור לקבוצת וואטסאפ שלו, או שבעצם זה אני צריכה לעשות, ואני אשים את זה בהתחלה, אני אשים את זה גם בסוף, ואני אתן לצביקה את רשות הדיבור. כל טוב. צביקה, השידור שלך. מעולה, השאלה אם רואים אותי כרגע. מישהו יכתוב שרואים אותי ולא את שרה שאני מדבר? או שאפשר לעשות שיראו רק אותי? אני לא יודע. כן, זהו. אני פשוט רואה אותך. כן. רואים, רגע, מי כותב? רואים את שניכם, בסדר, אז תמשיך. רואים את שנינו, אוקיי, אז שאני מדבר רואים אותי, נכון? כן. מעולה. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, וברוכים הבאים למפגש על נשימה. וכמו ששרה אמרה, איך אפשר להשתמש בנשימה על מנת להרגיע את עצמנו, וגם לאזן את הגוף. אז בתור התחלה אני רוצה להגיד המון תודה לשרה, שהזמינה אותי לקהילה שלה, ומביאה באמת תוכן משמעותי במיוחד בתקופה הזאת. ואני רוצה להגיד גם לכם תודה, שאתם סומכים על שרה ובאים ומקשיבים לעוד אנשים, ומנסים לראות באמת איך אתם יכולים לשפר את איכות החיים שלכם. אוקיי, אז רמי אומר שאני צריך להגביר קצת את הקוד שלי, אז אני הגברתי את זה בעזרת המיקרופון. השאלה אם שומעים יותר טוב, רמי, רק תכתוב לי, אם שומעים יותר טוב אני אשמח לדעת. אוקיי, הוא רשם כן, זה רק באנגלית, אבל בסדר, אנחנו יודעים כבר לתרגם. מעולה. אז דבר אחד שאני אשמח מהאנשים שפה, אני אשמח לדעת אם זה פעם ראשונה שאתם נפגשים בנושא של נשימה, אם כבר שמעתם בעבר, אז ממש בלרשום בצ'אט, אם זה פעם ראשונה שאתם נתקלים בנושא הזה, תרשמו 1, אם כבר שמעתם בעבר על נושא הנשימה ואיך היא משפיעה עלינו, תרשמו 2, ואם אתם מתרגלים משהו, אז פשוט תרשמו מה אתם מתרגלים, איזה תרגול נשימה אתם עושים, שאני פשוט ידע מי האנשים שאני מדבר אליהם. המפגש הזה מתאים לכולם, אוקיי? גם לאנשים שמתרגלים כבר, גם לאנשים ששמעו על נשימה. באמת אני רוצה, במפגש הזה אני לא הולך להיכנס מאוד מאוד לעומק, אני לא הולך להיכנס מאוד מאוד לעומק להשפעות של הנשימה ואיך זה עובד והביולוגיה והאנטומיה של כל הדברים האלה מעבר. אני רוצה לדבר על דברים פרקטיים שתוכלו להשתמש בהם כבר היום במפגש ומהיום ולשארית חייכם. אז זה המטרה של המפגש הזה.
ברשותכם כמה מילים על עצמי. אז אני אבא נשוי כבר 23 שנה, אתמול חגגתי 46, אבא לשלושה, מאור הגדול בצבא, כרגע כמו עוד הרבה חיילים נאחל להם שיחזרו בשלום. יש לי בן נוסף שהוא בשנת שירות, ואופק בת 12. אני בעבר שלי התעסקתי בנושא האימון, בנושא קואוצ'ינג במשך הרבה מאוד שנים, ועבדתי תקופה ארוכה עם נוער בסיכון. בשבע שנים האחרונות אני מתעסק בנושא של הנשימה. אני סטודנט לנטורופתיה בווינגייט, ומתעסק בתחום הבריאות כבר הרבה מאוד שנים. איך הגעתי לזה? הרבה פעמים אנשים שואלים אותי איך בכלל הגעתי לנושא של הנשימה. אז כמו כל הדברים הטובים אנחנו מגיעים אליהם במקרה. לפני קצת יותר מ7 שנים הלכנו עם הבן שלי, עם מאור, לרופא שיניים, שאמרנו שלמאור יש בעיה אורתודנטית מאוד קשה ושחייבים לטפל בה. אז הלכנו למומחה אורתודנטי שאמרנו שיש לו דבר שנקרא מנשך הפוך ושחייבים לטפל בזה, והוא הסביר לנו שרוב הסיכויים, כי הוא הסביר לנו מה צריך לעשות. זה אומר שבמהלך היום הוא יצטרך להיות עם רסן, ובלילה עם כל מיני פלטות וחיבורים, ובקיצר המון המון עניינים במשך 3 שנים, אבל הוא גם הסביר לנו שהמצב של מאור הוא קשה, ושרוב הסיכויים שבקפיצת גיל האחרונה שלו, באזור גיל 16-17, הכל יחזור בחזרה לקדמותו, והוא יצטרך לעבור ניתוח שבו חותכים את העצמות של הלסת, ואם הכל מסתדר כמו שצריך, אז זה רק חצי שנה לשתות דרך קש, ואחר כך חוזרים לחיים רגילים. לא עודד אותנו כל כך, אז הלכנו לעוד מומחה שאמר בדיוק אותו דבר. אני רוצה להרגיע אתכם, לסיפור הזה יש סוף טוב, כי במקרה שמענו על רופא שיניים שמתעסק קצת אחרת עם כל הנושא הזה של בעיות אורתודנטיות. ונסענו לתל אביב. אני זוכר את היום הזה כאילו זה היה היום בבוקר, אני לא אשכח את היום הזה בחיים שלי. נסענו לתל אביב, ורד, אני ומאור, ועלינו לקומה ה-12 בבית הרופאים בתל אביב, נכנסנו לחדר של דוקטור גורבנוס, וכמו כל רופא שיניים, דוקטור גורבנוס הסתכל על הצילומים, הסתכל מפה, הסתכל משם, ראה, ואחרי איזה 2-3 דקות הוא מרים את הראש שלו מהצילומים, מסתכל עלינו ואומר לנו, תקשיבו, זה שום דבר, הוא רק צריך לנשום נכון והכל יהיה בסדר. ובאותו רגע, אני לא יודע מה אתם שומעים, אני הייתי מאוד מאוד סקפטי, עשיתי לאשתי כזה סימן, בוא, הבן אדם כנראה לא לגמרי איתנו, אני לא מבין מאיפה הוא מגיע, אבל המזל שדוקטור גורבנוס היה מוכן לזה, והוציא היה לו שם כל מיני דגמים וצילומים של אנשים שלפני ואחרי, ממש הראה לנו והסביר לנו איך זה עובד. באמת בסיטואציה הזאת פעם ראשונה שהתחלתי בכלל להיחשף לנושא של ההשפעה של הנשימה על החיים שלנו. ואמרתי אוקיי, אם זה מה שצריך לעשות נתרגל עם מאור. אז התחלנו מאור ואני לתרגל תרגילי נשימה. למה ביחד? דוקטור גורבנוס הסביר שאם נעשה את זה משהו משפחתי יותר, אז יהיה למאור יותר קל להתמיד בזה, מה שהיה נשמע לי מאוד הגיוני, והתחלנו לתרגל ביחד. ואני מזכיר לכם, אני לא תרגלתי בשביל עצמי, תרגלתי בשביל מאור, אבל מה שקרה לי במהלך החצי שנה הראשונה שתרגלתי מאוד מאוד הפתיע אותי. בתור התחלה מהר מאוד התחילה להיות לי הרבה יותר אנרגיה. הרגשתי שאני הרבה יותר אנרגטי, שאני פחות נרדם במהלך היום. בשבועות אחרי זה ורד הפסיקה להעיר אותי בלילה. עכשיו למה ורד הייתה מעירה אותי בלילה? כי פשוט הייתי עושה לה יותר מדי רעש והיא לא יכלה לישון, אז היא הייתה מעירה אותי שאני אפסיק לנחור. ופתאום זה הפסיק לקרות, ואמרתי לה, את הפסקת להעיר אותי? היא אומרת, כן, אתה כבר לא נוחר כל כך חזק. מה שקרה קצת יותר מ3 חודשים אחרי זה, שהיא העירה אותי בלילה, כי הפסקתי לנחור, והיא חשבה שהפסקתי לנשום. אז היא כאילו נבעלה, זה היה שקט מדי. ומעבר לזה, אחד הדברים שמאוד מאוד הפתיע אותי, זה שאנשים מסביבי התחילו לשאול אותי מה אני עושה בשביל לרדת במשקל. עכשיו לא עשיתי שום דבר בשביל לרדת במשקל, ומה שקרה זה שאיבדתי כמעט שליש ממשקל הגוף שלי, אני הייתי באובר משקל משמעותי,
במהלך החיים שלי עשיתי המון דיאטות, שכמו רוב הדיאטות, עולים המשקל, יורדים המשקל, הכל חוזר וחזרה, ובעצם מזה שהתחלתי לסדר את כל נושא הנשימה, שהתחלתי לישון הרבה יותר טוב, שהאנרגיות שלי נהיו יותר טובות, כל הדברים האלה יזנו את הגוף שלי ואפשרו באופן טבעי למשקל העודף לעזוב אותי. אז חשוב לי להגיד, כי הרבה פעמים שאני מספר את הסיפור הזה, אנשים באים ואומרים לי, אוקיי, אז כאילו בואו כולנו ננשום כמו שצריך, ואפשר לאכול מה שרוצים, ולראות נטפליקס והכל סבבה. אז לא, זה הרבה יותר מורכב מזה, ובשביל להבין את זה באמת לעומק, נדרש יותר מהחצי שעה שיש לנו היום, וזה פחות מה שבאתי לדבר עליו היום, פשוט להבין רגע כמה הנשימה משפיעה על החיים שלנו. אז במהלך 7 שנים האחרונות אני עושה הרצאות וקורסים ועובד עם אנשים, אלפי אנשים היו בהרצאות שלי, מאות אנשים השתתפו בקורסים, והתגובות שאני מקבל מהאנשים הן מדהימות. בין אם זה אנשים שישנים יותר טוב בלילה ומפסיקים להתעורר 3 ו4 ו5 פעמים, בין אם זה אנשים שיזנו את הסוכר ואת הלחץ דם שלהם, בין אם זה אנשים שחזרו לעשות ספורט אחרי שנים שהם הרגישו שהם לא מסוגלים לעשות את זה כי נגמר להם האוויר נורא מהר, בין אם זה אנשים שהצליחו להפסיק עם כדורים של חרדה ודברים נוספים. אז באמת אני רואה את התוצאות ברמה היומיומית, והשיתופים שאנשים משתפים אותי, כמה זה עוזר לחיים שלהם, כמה זה משפר את איכות החיים שלהם, היא מדהימה. אוקיי, אז בואו ממש נצלול לגבי מה שבאנו לדבר היום. היום אנחנו רוצים רגע לדבר על איך הנשימה יכולה להיות כלי שיאפשר לנו, במיוחד בתקופה כזאת שהיא מאוד סטרסורית, שיש המון סטרס, איך היא יכולה לאפשר לנו לאזן את הגוף. ואני רוצה להתחיל ממחקר שנעשה לפני 20 שנה, שהוא מכיוון קצת אחר. אחד הדברים שלכולנו ברור זה שמצב הרוח שלנו משפיע על הדברים שהפרצוף שלנו אומר. אם אנחנו כועסים, יש הבעות פנים מסוימות, אם אנחנו מצוברחים כנ"ל, אם אנחנו שמחים, מחייכים, כל הדברים האלה, איך שאנחנו מרגישים משפיע על הבעות פנים שלנו. נורא הגיוני, כולנו מכירים את זה. עשו מחקר נורא מעניין וניסו לראות האם זה משפיע גם בכיוון ההפוך. האם כשאנחנו עושים פרצופים, זה משפיע על החומרים שהמוח מפריש. וגילו משהו נורא מעניין, גילו שאנשים שהם מצוברחים, או אנשים שהם כרגע במצב לא טוב במיוחד, ברגע שהם מחייכים, באופן אוטומטי אחרי 20-30 שניות, המוח מתחיל להפריש חומרים שקשורים לשמחה. אוקיי, זה אוקסיטוצין, זה כל מיני חומרים נוספים שהמוח מתחיל להפריש, הורמונים שהמוח מתחיל להפריש שקשורים לשמחה. עשו את המחקר הזה כמה וכמה פעמים בכמה מקומות בעולם, והתוצאות הן אותו דבר. להבעות פנים שלנו יש השפעה חוזרת לגבי החומרים שהמוח מפריש. זה לא קורה מיד, זה לא אם אני מחייך שנייה הכל מסתדר, לא. אבל אם אני לאורך זמן משקיע במה הפרצוף שלי עושה, אני יכול להשפיע גם על החומרים שהמוח שלי יפריש. איך זה קשור אלינו? זה קשור אלינו כי בעצם אותו פעילות קורית כשאנחנו בלחץ. מה זאת אומרת? תחשבו על אדם שחי בעבר לפני עשרות שנים, חי בג'ונגל, חי במערות. היו אזורים מסוכנים והיו אזורים שהוא היה בטוח בהם. הגוף שלנו יודע לעשות המעבר בין חיים במקום שהוא מסוכן לי, לבין חיים במקום שהוא בטוח לי. כשאנחנו נמצאים במקום שהוא מסוכן לנו, באופן אוטומטי, הדופק קצת עולה, לחץ הדם קצת עולה, הנשימה שלנו נהיית קצת יותר מהירה. למה זה קורה? כי זה בעצם מכין את הגוף למצב של תגובה. אם הדופק קצת יותר גבוה, אם יש עברור קצת יותר גבוה של המערכת, אם הלחץ דם קצת יותר גבוה, אני אוכל לפעול יותר מהר. גם החושים שלנו יותר חדים. אוקיי, אני מתאר לעצמי שכולכם שמים לב שבשבוע האחרון כל רעש קטן ישר אנחנו שמים לב אליו. דברים שאולי בעבר לא היינו כל כך שמים לב, עכשיו כל דבר מקפיץ אותנו. כי החושים שלנו יותר מחודדים.
עכשיו, הדבר הזה הוא טבעי לגמרי, שאני נמצא במקום שמסוכן לי, באופן טבעי, הגוף עושה את המעבר למהלך הזה. ברגע שאני נמצא במקום שבטוח לי, אוקיי, אני חוזר למערה, בלילה, חזרתי, לא, במערה לא מסוכן, הגוף מעביר את עצמו למצב של מנוחה, למצב של יכולת לעכל יותר טוב את האוכל, למצב שאני יכול לישון יותר טוב, ועושה את המעבר ממצב של חירום למצב של שגרה, מצב של מנוחה. העניין הוא שהמנגנון הזה הוא עובד נהדר כשהשינויים הם קצרים. יש לי קצת זמן בסכנה, רוב הזמן אני במצב של רגיעה, אין לגוף בעיה לעשות את המעברים האלה. איפה מתחילה הבעיה? שאנחנו נמצאים מצב תודעתי שכל הזמן מסוכן לנו, ובחוויה שאנחנו כל הזמן נמצאים בסכנה. ואז הגוף שלנו באופן טבעי קצת מעלה את הדופק, קצת מעלה את הלחץ דם, קצת מעלה את קצב הנשימה כל הזמן. המערכות במצב אלרט לאורך זמן, והדבר הזה לא טוב לגוף שלנו. כי כשהגוף שלנו נמצא במצב אלרט כל הזמן, אז הוא פחות מתעסק בפינוי של פסולת, הוא פחות מתעסק בטיפול בסכנות כמו וירוסים, חיידקים, כל מיני דברים כאלה. מערכת החיסון פחות פעילה, כי כרגע הוא מתעסק בסכנות שהן גדולות יותר, הוא מתעסק בדוב, הוא מתעסק בנמר שיכול לטרוף אותי, והוא פחות מתעסק בחיידקים וירוסים שיכולים בטווח הארוך לעשות אותי חולה. אז יש מעבר של התעסקות של הגוף בכל מיני דברים שמסכנים אותי כרגע, ופחות במה שיסכן אותי בטווח הארוך. ואנחנו רוצים להעביר את הגוף למצב שהוא רגוע יותר, למצב שהוא יוכל בחזרה להתעסק בדברים שישפיעו עליי לרעה בטווח הארוך, כי אנחנו מבינים שהמציאות היא לא רגילה, שבאמת בחוויה שלנו, במחשבה שלנו, מה שאנחנו רואים בטלוויזיה, מה שאנחנו צורכים בפלאפון, כל המידע שאנחנו מקבלים הוא מידע שמאוד מאוד מערער אותנו, ויחד עם זה אנחנו רוצים להשפיע על הגוף שלנו. אז יש עבודה שהיא עבודה נהדרת, שאפשר לעשות בעזרת הראש. אפשר פחות להיכנס ולצרוך כל הזמן דברים שיכניסו אותנו לחרדה. אפשר לעשות מהלכים שבאים ואומרים, אוקיי, איך אני יכול לתרום, איך אני יכול לעשות דברים. זה מעביר אותנו למהלך קצת שונה. כל הדברים האלה זה דברים מנטליים. אפשר לעשות עבודה רגשית. יש המון אנשים שעושים עבודה רגשית. מה שאני רוצה לשאול ולהסביר, איך אפשר לעשות עבודה פיזית. איך ברמה הפיזית אני יכול להשפיע על הגוף. עכשיו, הרבה פעמים אנשים אומרים, אוקיי, אני אשפיע פיזית, זה ישפיע גם על מה אני חושב. אז חשוב לי להסביר, זה לא עובד ככה. אוקיי, המחשבות שלנו, אם אנחנו נמשיך לראות טלוויזיה, המחשבות יישארו אותו דבר. מה שאנחנו רוצים לראות זה איך אנחנו מעבירים את הגוף ברמה הפיזית למצב של רגיעה. איך אנחנו מאפשרים לגוף לשחרר הורמונים, לשחרר חומרים, שהם חומרים שאומרים לגוף שהמצב עכשיו רגוע. אז איך אפשר לעשות את זה? אמרנו, 3 דברים קורים באופן מיידי ברגע שאנחנו נכנסים למקום שמסוכן לנו. הדופק קצת עולה, לחץ הדם קצת עולה, וקצב הנשימה שלנו, קצב וצורת הנשימה שלנו קצת משתנה. על הדופק והלחץ דם אין לנו כל כך איך להשפיע. אני לא יכול מה שנקרא לחשוב חזק בשביל שהלב שלי יעבוד יותר לאט. אני לא יכול לחשוב חזק בשביל לגרום לדם שלי להוריד את לחץ הדם. אבל אני כן יכול להשפיע על הנשימה שלי. הנשימה היא משהו שיש לו יכולת להיות משהו מודע. אני יכול לחשוב על הנשימה, אני יכול להחליט שאני עוצר רגע את הנשימה, אני יכול להחליט שאני נושם קצת מהר יותר, או קצת לאט יותר. אם אני בוחר להיות מודע לנשימה, אני יכול להשפיע עליה. וזה בעצם נותן לנו גישה, בדיוק כמו אותה גישה של החיוך שמשפיע על המוח, יש לנו את הגישה של בעזרת הנשימה להשפיע על הגוף.
אוקיי, אז בואו נחשוב ברגע איך נראה בן אדם שהוא נינוח. איך נראה בן אדם שטוב לו, שנעים לו, שמסביבו הכל בטוח. אז אני הולך הרבה פעמים, אני יודע שהמקום שאני הכי כיף לי בו זה בחופש. ומה לא יותר כיף מחופש בשפת הים, שאנחנו יושבים, והתנוחה הטבעית של מלא מלא אנשים בחוף, בשפת הים, כשכיף להם ונחמד להם, זה התנוחה הזאת. הם מרימים את הידיים מאחורי הראש, נשענים אחורה, והחיים טובים. למה התנוחה הזאת היא כל כך מחוברת לתחושה הזאת של רגיעה, לתחושה הזאת של נינוחות? שתי דברים. דבר ראשון, ברגע שאני לוקח את הידיים אחורה, שם אותם מאחורי הראש, חושף את פלג הגוף הקדמי שלי, בעצם מה שאני משדר למוח זה שהכל סבבה, שום דבר לא מסכן אותי. אוקיי, תסתכלו על חתול שהוא מרגיש מאוים, הוא מקמר את הגב, מכסה על הבטן. קיפוד מתגלגל, הגב שלו מוגן, מגן על הבטן. הבטן שלנו, ברגע שאנחנו חושפים את הבטן, סימן שאנחנו רגועים, נינוחים. בעלי חיים, אם יש לכם הבית ואתם מלטפים אותם, אתם יודעים שבשביל שהם יסכימו שמישהו ילטף להם את הבטן, הם צריכים לסמוך עליו. אז ברגע שאני שוכב בצורה הזאת, אוטומטית אני מעביר למוח את המסר, לגוף את המסר, שאני עכשיו יותר רגוע. אז בואו רגע נעשה את זה כולם ביחד, ומה שאני מבקש מכם רגע זה לשים לב לאיך מרגישה הנשימה בזמן שאתם עושים את זה. אז בואו רגע נשים את הידיים מאחורי הראש, נשען אחורה, כל אחד ינשום איך שהוא רגיל לנשום, ופשוט תנסו לשים לב איפה אתם מרגישים את התנועה כשהאוויר נכנס, ואיפה אתם מרגישים את התנועה שהאוויר יוצא. ניתן לזה כמה נשימות. אם אנחנו כבר בתנוחה הזאת, בואו נשפיע גם קצת על הגוף. אוקיי. הסיגל לב כתבה שהיא מרגישה את התנועה באזור הבטן. עכשיו זה קצת מוזר, שאנחנו נושמים האוויר נכנס לריאות. מה קשורה הבטן לנושא? אז לבטן יש הרבה קשר, אבל זה לא באמת לבטן, אלא לשרעפת שלנו. יש לנו שני דרכים עיקריות לגרום לאוויר להיכנס לבית החזה. דרך אחת זה על ידי הגדלת כלוב הצלעות, אנחנו מרימים את כלוב הצלעות, בדרך כלל קוראים לנשימה הזאת נשימת חזה, הנשימה מגיעה עם הכתפיים, מבית החזה, כשאנחנו נושמים כל פלג הגוף העליון שלנו, קצת גדל. אוקיי? זו הנשימה שרוב האנשים נושמים אותה בימינו. הנשימה הזאת קשורה למצבי סטרס. כשאנחנו בעצם משתמשים בשרירים האלה, השרירים האלה נקראים שרירי עזר לנשימה. הם לא השרירים שבעזרתם אנחנו אמורים לנשום ביום יום. למרות שרובנו נושמים ככה, במצבי סטרס הם הופכים להיות השרירים המרכזיים. שוב פעם, יש לזה המון המון סיבות, לא ניכנס לזה עכשיו. רק משהו שתצטרכו להאמין לי שזה מה שקורה, זה משפיע באופן מיידי על קצב הלב ועל לחץ הדם, השינויים בלחצים בבית החזה, כמה זמן אנחנו מכניסים אוויר, כמה זמן אנחנו מוציאים אוויר, כל הדברים האלה משפיעים באופן מיידי על מנגנוני זרימת הדם בגוף שלנו. מצד שני, יש לנו שריר מאוד מאוד גדול שנקרא שרעפת. שרעפת זה שריר שהוא דמוי מצנח, יושב בצורה הזאת, מפריד בין בית החזה לבין הבטן. נמצא מרכז הגוף שלנו, אם תיגעו מתחת לצלעות, אתם תראו שיש שם משהו קשה כזה, זה שריר השרעפת. ממש מתחת לצלעות, יש משהו כזה, קשה, אם תרדו קצת יותר למטה, אתם תרגישו משהו הרבה יותר רך, שזה הבטן עצמה, אבל בין הצלעות לבין הבטן יש משהו שהוא קצת קשה. זו השרעפת. שריר מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד חזק, שברגע שהוא מתכווץ,
הוא יורד כלפי מטה, בעצם מגדיל את שטח בית החזה על חשבון הבטן. בגלל זה אנחנו מרגישים את התנועה בבטן. כשאנחנו בעצם עושים את התנועה הזאת, אנחנו פותחים את בית החזה בגלל התנועה. התנועה הזאת היא מרימה את כלוב הצלעות, ולכן מהרגע שהגענו לפה, אנחנו יכולים להכניס ולהוציא אוויר בעיקר בעזרת השרעפת. שם נוסף של השרעפת זה שריר הנשימה. השרעפת היא השריר המרכזי שאמור לעשות את עבודת הנשימה שלנו. בנוסף, השרעפת מחוברת למערכות שמרגיעות את הגוף, מערכות שמפעילות את מערכת העיכול, מערכות שמפעילות את המערכת החיסונית. ובעצם המסר שאנחנו מעבירים לגוף, ברגע שאנחנו נושמים בעיקר בעזרת השרעפת, זה תעביר את הפעילות שלך, מפעילות שקשורה עכשיו לסכנות מיידיות על החיים שלנו, לפעילות שקשורה לטווח ארוך. תטפל בזה שיהיה לי את כל החומרים שאני צריך בשביל להזין את הגוף שלי, תדאג שמערכת החיסון שלי תעבוד כמו שצריך, תנקה את התאים, תעשה את כל מה שאני צריך, בשביל שבטווח הארוך אני אשאר חזק ובריא. לכן הנשימה השרעפתית כל כך משפיעה ברמה הפיזית על הגוף שלנו. ופה נורא חשוב לי להדגיש את זה, כי הרבה אנשים חושבים, אני אשב ככה, אני אנשום שרעפתית, ואז אני אתחיל להיות לי כל מיני מחשבות נהדרות, כמה העולם נפלא ונהדר. זה פשוט לא עובד ככה. אין קשר בין שני הדברים. נשימה שרעפתית לא משפיעה על מה אנחנו חושבים. היא גם לא כל כך משפיעה על הרגשות שלנו. אבל היא כן משפיעה ברמה הפיזית על הגוף שלנו. וזה מה שאני רוצה לאפשר לכם. אני רוצה לאפשר לכם במהלך היום לעשות הפסקה מהסטרס ברמה הפיזית. ברמה הפיזית שהגוף שלכם יוכל קצת לשחרר את המצב של עכשיו יש נמר בחדר שהולך לטרוף אותי, ולעבור למצב שבו הוא יכול להתעסק בדברים אחרים. אם אנחנו נעשה את זה במהלך היום, אנחנו לא רק נשפיע על עצמנו במהלך כל יום שאנחנו מתרגלים את זה, כי אנחנו קצת נחזיר את הגוף שלנו לעבודה יותר מאוזנת, אנחנו גם נשפיע על עצמנו בטווח הארוך. כי בטווח הארוך אם הגוף שלנו מתרגל להיות כל הזמן בסטרס, ולא מתרגל בכלל להירגע, בטווח הארוך זה משנה את האיזונים הטבעיים של הגוף שלנו. מזה אנחנו רוצים להימנע. אנחנו רוצים להימנע מהשינויים שיקראו לטווח הארוך. אז העבודה הזאת, התרגיל המאוד מאוד פשוט הזה, שפשוט לשים את הידיים מאחורי הראש, אפשר לעשות זה בשכיבה, אפשר לעשות זה בישיבה, פשוט לשבת בצורה הזאת 2-3 דקות, לא עכשיו שעות, 2-3 דקות, לעשות את זה 3-4 פעמים ביום, שים לעצמכם תזכורת, אוקיי? תרשמו לנשום בפלאפון, שיזכיר לכם שעכשיו זה זמן שאתם רגע צריכים לקחת הפסקה מהכל, לסגור את הטלוויזיה, לא להיות הזמינים לפלאפון רגע, לשבת 2-3 דקות ולנשום בעזרת השרעפת. לשים את הגוף שלכם במצב פיזי של רגיעה. ההשפעה של זה גם ברמה הנקודתית, החוויה הפיזית של הגוף שלכם תהיה טובה יותר, ובטח ובטח בטווח הארוך, ההשפעה של זה על הגוף שלכם תהיה מטיבה. השעה 11, אני כבר חצי שעה מדבר, ומבחינתי זה מה שחשוב לי להעביר לכם היום. יש עוד המון מה לדבר על נשימה, פחות רלוונטי לתקופה שאנחנו נמצאים בה. אם יש למישהו שאלות, אני אשמח שתכתבו בצ'אט, אני אשמח לענות. ולפני שאני עונה על שאלות, אני קודם כל רוצה להגיד המון תודה. שוב פעם, תודה לכם על ההקשבה, תודה לשרה על זה שהביאה אותי, נענה על כמה שאלות. אז ג'ורג' שואל, האם יש חשיבות לקצב הנשימה? אז אני אומר,
אני פחות רוצה להיכנס למקום הזה, ואני אומר כרגע תעשה מה שטבעי לך ומה שמרגיש לך נכון. אוקיי? באופן עקרוני כן, אם אנחנו יכולים גם קצת להרגיע את קצב הנשימה, קצת להוריד את קצב הנשימה שאנחנו עושים את זה, זה יהיה טוב. אבל כרגע מה שחשוב זה באמת להעביר את הגוף לנשימה שרפתית. רמי שואל איך מפסיקים נחירות. תראה רמי, העבודה שאני עושה בדרך כלל היא עבודה יותר מלאה, שבאמת שואלת את השאלה איך אנחנו נושמים, למה אנחנו נושמים, רגע להבין את כל המנגנונים האלה, ואיך אפשר לתרגל את מערכת הנשימה שלנו שתחזור למצב הטבעי שלה. אני חושב שזה פחות נכון לעשות את זה במצב שאנחנו כל כך לא מאוזנים. אני אסביר למה. כשאנחנו הולכים לטיפול פסיכולוגי, או שאנחנו הולכים לעשות כושר, יש לזה השפעה על הגוף שלנו. כשעושים טיפול פסיכולוגי, זה יכול להציף כל מיני דברים. כשאני הולך לעשות עכשיו פעילות גופנית, יכול אחר כך השרירים לכאוב מזה. ואז אני צריך להתאים את עצמי, את הפעילות שאני עושה, ולאט לאט לאזן ולראות איך אני מאזן את הגוף. גם לעבודה עם נשימה, יכול להיות ריאקציה לגוף שלנו, וצריכים להתאים אותה למצב של כל אחד. המצב שלנו כרגע כל כך לא מאוזן, שלנסות עכשיו להתחיל לאזן משהו במהלך כל כך לא מאוזן, לדעתי לא כל כך עובד. לכן אני פחות מדבר על איך לתרגל את הנשימה, ואיך לעבוד על הרגלי נשימה, זה פחות רלוונטי כרגע לדעתי. לדעתי כרגע זה לעשות דברים מאוד מאוד ממוקדים, שיוכלו להעביר את הגוף שלנו למצב של רגיעה ברמה הפיזית. מה החשיבות שאיפה דרך האף ונשיפה דרך האף? האם באמת חשוב? התשובה היא כן, זה מאוד מאוד חשוב, ככה המערכת עובדת, כשאנחנו מכניסים את האוויר דרך האף, יש המון המון תועלות בנושא הזה, וגם כשאנחנו מוציאים אותו דרך האף. האף הוא חלק ממערכת הנשימה, הפה הוא לא. מצד שני, כשאנחנו בסטרס, כשאנחנו במצב של לחץ, רובנו עוברים לנשימת פה, כי יש הרבה פחות התנגדות לאוויר בזמן שהוא עובר דרך הפה, באף יש המון חדרים ותעלות ומעברים שבעצם מייצרים ערבול של האוויר ומטפלים בו, אבל גם מייצרים התנגדות בשאיפה ובנשיפה, לכן זה לחלקנו יכול ליצור את התחושה שאין לנו אוויר, את התחושה שאנחנו לא מצליחים לנשום, ואז עוברים לנשימת פה. שוב אני אומר, כרגע לנסות לתקן את זה עכשיו, בזמן שאנחנו כל כך לא מאוזנים, לדעתי פחות רלוונטי. אוקיי, מה יותר טוב לנשום מהאף או לנשום מהפה? עניתי, אילו עוד תרגילי נשימה יש המון תרגילי נשימה. פנינה, יש המון תרגילי נשימה, אני אומר שוב פעם, אני פחות חושב שנכון עכשיו, מי שתרגל עד היום ומתורגל בנשימה, בין אם עשה מדיטציות, בין אם עשה תרגילי נשימה, בין אם משתמש באיזושהי דרך בנשימה, בתרגול שלה, בשביל לעזור לעצמו, תשתמשו בכל מה שעוזר לכם, ברור. מי שלא עשה את זה, ללמוד עכשיו במצב שהגוף כל כך לא מאוזן, דברים חדשים, לדעתי לא תמיד עושה טוב, לפעמים זה אפילו יכול לעשות לא טוב, ואז זה גם מייצר איזושהי תחושה של הדבר הזה לא טוב בשבילי, וזה תחושה שהיא מוטעת. במצב שאנחנו כל כך לא מאוזנים, לעשות דברים שלא משמרים את האיזון של הגוף שלנו, אלא מנסים קצת לאתגר את האיזון, פחות עניין. לא הבנת, אשתי נוחרת ואני מתעורר. התמים, אם מישהו לידך נוחר וזה מפריע לך, התמים עושה עבודה נהדרת כרגע, באמת. אוקיי. צביקה, אולי תחזור שוב על התרגיל שאתה ממליץ לעשות עכשיו, מי שנכנס זה. אז התרגיל הוא מאוד מאוד פשוט, אפשר לעשות אותו בשכיבה, אפשר לעשות אותו בישיבה. מה שאנחנו עושים, לוקחים את הידיים, מניחים אותם מאחורי הראש, נשענים אחורה ופשוט נושמים. הנשימה הזאת היא באופן טבעי מעבירה את התנועה לאזור הבטן. השרעפת היא זאת שתתחיל, תיכנס הרבה יותר לפעולה. בית החזה, בגלל שאנחנו מגדילים את בית החזה, בית החזה פחות מתעסק בנושא הנשימה, והשרעפת עוברת להיות השריר המרכזי שעושה את הנשימה. הכי פשוט בעולם, הכי קל,
לעשות את זה במשך 2-3 דקות, הגוף שלכם יעשה את המעבר למצב של רגיעה. אישור לקבוצת הוואטסאפ של צביקה שולחים, מעולה. כן. יופי, אני ממש מודה לך צביקה, ואני בשמחה גדולה. ממליצה מאוד מאוד להתחיל לתרגל את התרגיל הפשוט הזה שצביקה המליץ עליו עכשיו, 3, 4, 5 פעמים ביום, כמה אתה, כן? אני אומר שוב, המינימום זה 3 פעמים ביום, בבוקר שקמים, בערב לפני שהולכים לישון, אתם תראו שזה ישפיע משמעותית על היום שלכם, עוד פעם, פעמיים במהלך היום, זה נהדר. אם רוצים יותר, אפשר גם יותר. התרגיל הזה אין לו שום אפקט מעבר למה שהוא עושה על הגוף, אוקיי? הוא משפיע על הגוף ברמה הפיזית, ואין שום עניין פה שהוא לעשות זה יותר מדי. אז פשוט, מתי שיש לכם את הזמן, לקחת לעצמכם את 2-3 דקות האלה, זה נהדר. יופי, צביקה, תודה רבה. וכשנחזור למציאות מאוזנת ונורמלית, אני ממליצה לכולם ללמוד מצביקה איך לנשום נכון ולקבל תוצאות מרביות מבחינה בריאותית. תודה רבה רבה לכל מי שהשתתף, ואנחנו, כמו שאמרתי בתחילת השידור, אני מתכננת לשלוח את ההקלטה בכל המדיות שאני מפיצה בהם, אני אשלח גם לך, כדי שזה יביא תועלת לכמה שיותר אנשים בימים האלה. אז כל טוב ונשתמע. בשבוע הבא, בעזרת השם, ביום חמישי, בשעה 10:30, יהיה עוד פעם שידור חי עם מומחית אחרת שתבוא לדבר. אז כל טוב, להתראות, שלום. ביי ביי.